שלום וברכה לכולם, שלום ואברום. שלום. נו, איפה הליטן של פורים? דיברנו שאתה יודע הליטן. שום דבר. לכבוד פורים רב שלום הולך להיות רציני. כן, כאן להיות רציני. פורים! פורים כפורים. כפורים, או! אז אתה רוצה להתמקד בכיפורים. אני רוצה להתחיל באמת עם סיפורים שזכינו, אחד מהאנשים החשובים בידי שהוא זכו, לשמוע מפיו של רב נחום כהן, כמה סיפורים על פורים של ירושלים של פעם. בעיקר הוא סיפר על דמויות האות של אנשים שהיו רגילים ופשוטים והיו שקטים, ופתאום בפורים ראו את השמחה עליהן. התפרץ הכל. השמחה מתפרצת, שהיה דמויות שלא שכחו. כאילו, הוא מספר על... אני נכנסתי עיניות הסויד, כל אחד והסוד שלו. היה אחד, רב אברום הירשוביץ, כן? שהוא היה יהודי שקט, רגוע ו... לא כל כך ידוע עליו הרבה וזה, אבל בפורים, כולו היה מלא בשמחה ובריקודים, והוא אומר, שיש, בתור ילד הוא אומר כל מיני זיכרונות, הוא אומר שהיה פעם פורים, זה יוצא לנו הרבה בירושלים, שפורים יוצא ביום שישי, לשם שינוי אתם הפרזים בית שמש, גנבתם לנו את המסורת. אגב, אני גבאי בית כנסת. זה בסוף פעם אחת, אומרים הירושלמים, לא פעם אחת, ישמעו את המגילה בצום. נכון. ירגישו מה זה שהילדים עם הקפצונים. נכון. נכון, לא, אני אגב גבאי בית כנסת, כן. ידוע. אז, והמניין שלנו, בוך השם, זה קצת מניין... כמובן, בית כנסת על פי התו הסגול, רבי ישראל, כן, לא כן, לחשוש, כן. חז ושולם. אבל המניין קצת שמח, קצת קרוא לזה צעירים. אז כשזה מגיע פורים... צעירים ברוחם. כן, אז כשמגיע פורים, אז אנחנו שלוש קומות, כמו תיבת נוח, אנחנו, אתם מבינים, אנחנו הקומה למטה, כבר תחשבנו לבד, איך הם מסתכלים עלינו. אבל כשמגיע פורים, אז ביום שישי, אז כולם הסעודה מגיעים ישר לבית כנסת. ומתחילים שם לשמח את כל העניינים. אז כולם משווק, תרדו ליחנס, שמה יש את הבלגן, תרדו לשמה. קיצור, הולך שמח, נפרס שמה תליתות, שמחסתי רבי חזנים, וכל אחד שם נהיה חזן לעצמו. אני חייב להגיד שזה קצת גילו ברעודו, כי מצד אחד אני מאוד מאוד שמח בהכל, מצד אחד יש לי רעודו, שאני יודע, אני יודע איך זה מתחיל, אבל אני לא יודע איך זה נגמר. אבל ברור שם רוב הפעמים זה שורד, אבא של רבי אלתר מגיע הרבה פעמים לשם, ומתחיל שם שירה, וכולם רוקדים איתו ושמחים. ורב שולם מצטנע, והוא לא מספר את הכולל פורים המפורסם, שמכל רחבי ירושלים, מי שרוצה להתקבל, מכל רחבי ירושלים, הייתי אומר גם רחבי ארץ, מגיעים לכולל המפורסם של ליל פורים, אך לא ניכנס פה למספרים. ההרשמה לתרומות באמת, מי שרוצה לתרום, אפשר אצל רב אברום, אולי תמיד הטלפון אחרי זה בסוף השדה, או שלא כדאי, זה לא כדאי, יהיה אצל רב אברום. מי שיודע, יודע. זה ייצר שמה. זה בסדר. תגיעו ישר אליי, זה יגיע למקומות טובים. זה בסדר גמור, זה בסדר גמור. נו, אז רב שלם, השנה בעידן הקורונה, בעזרת השם, כולל פורים כרגיל. לא, בעזרת השם, נעשה את זה כדי שלא יהיה שום בעיות של הדבקות. אז קודם כל יש בסמרדש אחד, שזה למחוסנים. בסמרדש אחד למחלימים. ולכל מי שהיה, ולמחלימים. ובסמרדש אחד לחיוביים. זה כן. יש עוד כמה בתי מדרשות שם, אנחנו נחלק את זה לכמה בתי מדרשות. בעזרת השם, כדי שגם התורמים וגם הלומדים שלא לנו שום בעיה. לא לקפח אף אחד. רק סייעתא דשמיא, וזה באמת שלא יצא מהדבר הטוב הזה, שלא יצא תקלות. חס ושלום, חס ושלום. יגדיל תורה ויאדיר. זמן גדול של לשבת וללמוד, ליל פורים. כן, כן. אחד מנקי הדת של ירושלים, שרב נחום כהן מספר, זה היה רב שמואל שפירא. שמואל שפירא, הוא היה יהודי שהראשון מהראשונים שהכירו את תורת ברסלב. היה אוי וד השם מפורסם, סיפרנו עליו כבר הרבה פעמים. הוא היה שכן של רב אליהו, מה זה שכן? היום שכן זה במושגים. היום שכן זה בניין של 12 קומות, ואף אחד לא מכיר את השני. הם היו שכנים, מה שהפריד בין הבית שלו לבית שלו, זה היה קיר דק ופשוט, וכשהוא נפל על הרצפה בלילה, היה לו מחלת פרקינסון, השם ירחם. הוא לא הסכים שאשתו תרימה אותו, כי זה יפריע לשכן, יפריע לשכן ללמוד תורה. וואי, וואי, מדהים, מדהים. אז הוא גם, הוא ב... אוי וד השם. אוי וד השם, הוא הכיר את תורת ברסלב. והפעם, המון אנשים התנגדו לזה. המון אנשים התנגדו לזה, חשבו שזה תורה חדשה, זה דברים שמכניסים ברוח זרה. התנגדו, לא צריך להרחיב. וממש מיררו את חייו, ירדו לו לחיים, הוא ממש סבל הצקות נוראיות. והוא כל הזמן שתק וקיבל הכל בשמחה וזה. הוא כל הזמן אמר לאמא שלו, אמא שלו המון מאוד דאגה מכל ההצקות שהיו לו. אמרה לו, אמא, את תראי, אני עוד יום אחד יעשה לך הרבה נחת. עוד יום אחד יהיה לך הרבה נחת ממני.
ובאמת בסוף ימיו שהיה לו תלמידים אלפים לרבבות, אז באמת כאילו אמא אמר לי, אמא הנה את רואה, אמרתי לך, זה עוד הרבה לפני סוף ימיו, והוא באמת זכה, הכירו בגודל, הכירו בגודל מעל, אתה אדם מורה מהם. אחד מהסיפורים שהוא מספר עליו, הוא אומר שכשהיית המלחמה, הייתה מלחמה עם הירדנים, אז היה זמן שהם כבשו את כל ירושלים, אז כל הגברים היו ממש שבויים. אז הוא, אנחנו כל הזמן מספר שגם ההורים שלו, אבא שלו היה שבוי, וגם הוא עצמו גם היה שבוי. זה היה אלה ש... זה בעצם אלה ש... זה היה ברוב היהודי, אלה שגרו... כן. אלה שגרו בעיר העתיקה כמובן. כן, אלה שגרו בעיר העתיקה. כן. ואז הם כולם ברחו משם, כל המשפחו ברחו לדירות בקטמון. בקטמון הפוך, זה נכבש על ידי הצבא הישראלי, ושם היה דירות מוכנות. זה היה המקום החדש. כן, זה היה המקום החדש, עם דירות מוכנות מובזרות, הכל עם הספות וכל הדברים היו. אז המשפחה שלו וגם המשפחה של רב שמעון שפירא גם היו שם. הוא סיפר שרב שמעון שפירא, הוא השתחרר מהשבי הירדני הרבה לפני ההורים שלו. אבל הוא לא הגיע הביתה. הוא נסע לצפת. הוא לא הגיע לבית לחודש שלם. אפילו שהוא לא ראה את הבית למשך תקופה ארוכה, חודשים. הוא אומר, אני אבוא הביתה להדיג הרים במשפחה של רב נחום כהן, האמא שלו נמצאת שם. היא תראה אותי חוזר ותראה שבעלה עוד לא חזר. אני לא יכול לצייר אותה. הוא לא חזר הביתה והוא נסע לצפת. זה מזכיר את הספור הרב שלמה זלמן, שבאו אליו זוג שרצו לקרוא על שם לילד שלהם, שם של מישהו, על השם של הסבא, אבל היה בבניין ילד שקראו לו אותו שם, ולא עלינו, נהרג בתאונת דרכים. והאישה רצתה, והאישה לא רצתה, היא פחדה, אולי זה שם גרוע, אבל האבא כן רצה על שם אבא שלו. והם לא, אז בואו שם שזמן עם זה, אם אחד נפטר בכזאת צורה טרגית, הם פחדו מהטרגדיה שהיה בבניין. הם פחדו מהטרגדיה שזה שם אולי לא טוב. אז הוא אמר, אני מסכים שלא לקרוא, אבל מסיבה אחרת. הוא אומר, תארו לכם, התינוק שלכם יגדל, הוא ילך לשחק למטה, ואז את תקראי לו, יוסי, בואו לארחת ערב. ואז האמא, שנישא הבן שלה, תשמע ביוסי שלה, כמה צער יהיה לה מזה. איזה מחשבה, לא יאמן. אבל נוח הוא מספר שרב שמואל היה יהודי שקט. נחבו אל הכלים. אבל היה יום אחד בשנה, שאז הוא היה מתפרץ, אז היה אושר ושמחה. יום פורים. יום פורים הוא היה בא לפרס לב. באמת נכנס יין הצסות. אצל נבח אנשים שיש להם בפנים, דברים חס ושלום לא טובים, אז יוצא באמת כל הדברים האלה, אבל אנשים צדיקים, אז בזמן שיוצא סוד, יוצא באמת מה שיש להם בפנים. אז השמחה והריקוד והאהבה שלהם לתורה ולמצוות, אז ראו עליו אושר אמיתי, הוא אומר, אני בתור ילד, אני זוכר שהייתי הולך למצוות, פשוט להסתכל עליו. היום אחד בשנה שהייתי הולך להסתכל עליו, איך היה מתפרץ, ואיך השמחה הייתה והכל. הוא מספר עוד סיפור שהיה איתו, עם רב שמואל, שפעם אחת ניגש אליו בן אדם, הוא אומר, אני רוצה לבקש ממכם סליחה. הוא אומר, על מה אתה צריך לבקש ממני סליחה? הוא אומר, אתם זוכרים אולי לפני 30 שנה, אתם עברתם באיזה מקום, ואני שפכתי עליכם דלי מים. הנה, זה גם מתחבר לפורים, ששפכו מים, הבת של המן ששפכה עליו. אז הוא אומר, כן, אני דווקא זוכר. הוא אומר לו, אבל לא יודע אם אתם זוכרים, זה גם מתחבר לפורים. הוא אומר, זה לא היה מים כל כך נקיים. כנראה שזה היה הספונג'ה של ירושלים. לא נקי, בקיצור. נשפחה לו על הראש, הוא אמר לו, אני רוצה באמת לבקש ממכם סליחה, אני רוצה לפצות אתכם על מה שהיה, מה אני יכול לפצות אתכם? ובשמול, כולו הזדעזע, אומר, אני מחלתי לך הכל, אני לא מקפיד עליך ולא כלום. הוא אומר, מלוכם, אני זוכר בתור ילד שעמדתי שם, הייתי בשוק, הרי הוא כנראה שפך עליו ג'ורה על הראש שלו, והוא... ברור שזה לא היה נעים והרבה יותר גרוע, כי הרס לו את הבגדים, הרס לו את הכל, וככה היה צריך לחזור הביתה, כולו כמו הומון שהגיע הביתה, ככה, וכל הדברים צחקו עליו והכל, אומר, וככה הוא לא מקפיד ולא כלום, ואני ככה הזדעזעתי עם הרעיון, איזה גדלות של בן אדם, שכלום, לא מקפיד כלום, אפילו שעושים עליו, שככה השפילו אותו והכל, לא הקפיד כלום. אה? שמוד, אני גדולתם נזכר... של אנשים צדיקים של ירושלים. אמרתם על הבת של אומן ששפחה את המים, כן. נזכרתי באיזה וורט נפלא. נו. מה פתאום, היא רואה מישהו על סוס, ואחד מוביל את הסוס, אז היא שופכת על זה שמוביל את הסוס. אז מילי היא חשבה שזה אבא שלה בסדר, אבל מה פתאום היא חשבה שזה שמוביל את הסוס זה מורדכי, שלכן היא שפחה. היא כתוב שהיא שפחה, חשבה שזה מורדכי. מה?
מה פתאום שהיא תחשב ש... סתם בן אדם, סתם שליח. והיא הבינה. השבק. אז מספרים שהאומון, הוא רצה עדיין במצב שהוא הגיע להשפלה, שהוא צריך לקחת את מרדכי, אבל עדיין הוא לא רצה שהיהודים יסמכו, וגם מדייקים את זה מהפסוקים. הוא בעצם הביא למרדכי את הבגדים של המלך. מרדכי הוריד את הבגדים, אז עוד לא היה מטלה לשים שם את הבגדים, אז הוא אמר, אני אלביש. אז הוא לקח, והוא בעצמו אלביש את הבגדים של מרדכי. אז לכן גם מדייקים מהפסוקים שעדיין היהודים עוד לא ידעו שזה מרדכי שרוכב, ולכן השמחה שם עוד לא הייתה גדולה. ורק אחרי ש... מה, כי החליף את הבגדים, בקיצור. והיא חשבה, אז היא ראתה את הבגדים של מרדכי מביא את הסוס, אז היא הבינה, ולכן היא שפכה. זאת אומרת, היא ראתה את מרדכי. מברום, שמח אותנו. טוב, אולי איזה סיפור טוב, מברום. אז באמת השבוע... משהו מפורים של בית שמש. השבוע, אז זהו, כמעט בית שמש. השבוע בליקרס שבס, יש חידוש מיוחד. יש שם דברים נפלאים של אבי מורי. האיש חינוך המפורסם, הגאון רב צבי, הרבה מהתלמידים שלו. האיש שכל חיפה, כל חיפה החרדית הוא גידל. בכל אופן, אז הוא מדבר שם על ענייני השמחה. העיני מה שאנחנו עושים רב שולם הסיפורי צדקים, הוא מביא שם את בני סוחר המפורסם באגרי דה קלה, שיש עניין מיוחד בסיפורי צדקים, שהסיפורי צדקים זה מושך שפע. אחד שיש לו בעוד ופרנוסה, אז כשהוא יספר סיפורי צדקים, אנשים שהתברכו לפרנסה ונושו בפרנסה, אז זה מושך עליו כוח. מושך, אומר בני סוחר, זה מושך כוח. אז בימים אלה של ניסים ו... זה העניין של הסיפור יציאת מצרים, וזה העניין של הסיפור של מגילת אסתר, שזה מושך שפע ומושך ברכה. אז יש איזה סיפור מאוד מעניין, שהוא מביא שם היה עם הברון רוטשילד. אז יהודי אחד מבריסק, הוא היה עשיר גדול, עשיר גדול או לא גדול, ויום אחד הוא עשה איזו עסקה אחת יותר מדי, עסקה אחת לא כך מוצלחת, בום. ופשט את הרגל, והוא הגיע לשום דבר. והוא שבור ורצוץ, ויעצו לו, אמרו לו, תשמע, פה בבריסק, העושר שאתה צריך בשביל, הכסף שאתה צריך בשביל להתרומם, זה לא במושגים של בריסק. זה הברון רוטשילד, לונדון. תיסע ללונדון, תדבר איתו, ואולי אולי תצליח. טוב, ניסע באותם ימים מבריסק ללונדון, נסיעה של שבועות ארוכים, שבועות לגבי שבועות, והוא עושה את זה, והוא מגיע לשם, הוא רואה שהוא לא בן יוחד. הוא רואה יש תור ארוך. העצה הזאת הגיעה להרבה אנשים. העצה הזאת הרבה אנשים חשבו על זה. כן. יש שם תור ארוך, ובכלל הברון רוטשילד לא נמצא. הוא פשוט, יש שם איזה שתי מזכירים, וזה גם היה בלונדון, גם היום רב שלום יש בלונדון כאלה דברים. כבר. שיש שתי מזכירים, והם מקבלים. מקבלים יש תורות ארוכים גם, לא מזכירים והם מחליטים לכל אחד כמה לתת. כן. אז הוא פשוט... הוא ראה כל אחד יוצא שהם כמה דולרים בודדים, כמה המטבע שעה זה היה. הוא מבין, לא זה מה שיעזור לו. היה צריך 3,000 רובל, הוא רואה כל אחד מקבל 3, 4, 5 רובל, 10 רובל. שזה הוא עשה את הדרך חודשים הלוך, ועוד יש לו עוד כמה שבועות דרך חזור. פשוט נעמד בצד והתחיל לבכות מכל הלב, רב שולם. כל גופו רעד מבכי. הם ריחמו עליו. הוא היה נראה ככה יהודי עם צורה, היה תמיד חכם גדול גם. אז הם שאלו אותו, מה... מה קרה? אז הוא מספר להם. אמרו לו, תשמע, אנחנו רק פקידים. אנחנו בעצמנו, גם אין לנו קשר עם הברון רוטשילד. אין לנו גם סמכות לתת יותר מכמה רובלים בודדים לכל אחד. יש לנו הצעה בשבילך. הקבלת קהל הזאת זה היה ביום שלישי. ואומרים לו, ביום שישי מגיע הברון רוטשילד, והוא עובר על הספרים. תנסה אז לתפוס אותו, ולראות לעשות משהו. לחכות עוד 3 ימים, עוד 4 ימים, בסדר. וככה, הוא קם מוקדם, התפלל מוקדם, ומחכה. מגיע הברון רוטשילד, והוא רואה יהודי עם צורה, יהודי שנראה גם באוריינט, תלמיד חוכם, ולפני שהוא מספיק להגיד לו מה הוא רוצה, הוא מתחיל לדבר איתו, והוא נהנה ממנו, והוא רוצה לספר לו למה הוא הגיע, הוא אומר לו, היום שישי, איפה אתה בשבת? אומר לו, אני עוד לא יודע. אומר לו, אתה אצלי בשבת, אתה האורח שלי. תהיה אצלי בשבת, אחרי שבת תספר לי מה שקרה, מה שאתה רוצה. טוב, שבת הוא יושב איתו, והוא תמיד חכם, והוא נהנה, בריסק, היה לו וורטים חזקים. הברון רוטשילד נהנה מכל רגע איתו. מגיע מוצאי שבת,
אומר לו, נו, בוא תספר לי. והוא מספר לו. הוא מספר לו עם מה שהיה לו, כל מה שהיה לו, והוא הפסיד, והוא מספר לו על איזו עסקה חדשה שיש לו, ונראה לו שהוא יכול להצליח. והוא כאילו, הוא כאילו מתייעץ איתו, והוא עושה עם הראש, הוא לא יודע מה מתכוון. אז הוא רון רוטשילד, שהוא גומר לדבר, הוא אומר לו, כמה היה לך הכי הרבה שהיית בשיא? אוי. הוא אומר לו, 3,000 רובל. סכום גדול מאוד. הוא לא חכה רגע. הוא יוצא, חוזר עם הרמה רב שולם. אתם ראיתם הרמות גדולות בחיים. איפה אנחנו בעסק? עם גם הגומיות יפות ככה. הוא אומר לו פה, הוא כבר מיד זיהה שיש פה הרמה גדולה, הרבה יותר מ-3,000. והוא אומר לו, תשמע, יש פה 10,000 רובל, והנה הכרטיס ביקור. הוא כמעט התעלף מאוד התרגשות. הוא אומר לו, אני לא נותן לך את זה בתור הלוואה, אני נותן לך את זה בתור מתנה. וואי. והוא אומר לו, והנה הכרטיס, הוא שאלה, מה הכרטיס ביקור? הוא לא הצליח להוציא שום מילה מהפה, מרוב התרגשות. הוא אומר לו, תשמע, אני עוד נהניתי ממך, אתה תמיד חכם גדול, בחור מוצלח. לפי איך שאתה דיברת, בעסקים אני לא יודע מה המצב איתך. על זה אני לא יכול לחתום את ההצלחה שלך. אבל אני אוהב אותך. אני נהניתי ממך, אני אוהב אותך. אני אתן לך יותר מ-3,000, הרבה יותר, יש פה 10,000 רובל. אם חז וחלילה, יקרה שתצטרך אחרי זה עוד פעם, אני רוצה לחסוך לך את כל הנסיעה, את כל הדרך, יש פה כרטיס, עם הכתובת, תשלח מכתב. אורה, אורה, מדהים, מדהים. אז זה שפע, הקדוש ברוך הוא רוצה לשלוח ליהודי שפע, הרבה יותר ממה שהוא חושב, הרבה יותר מהדרך שהוא חושב. איי, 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 מדהים, מדהים. נמשיך עם עוד איזה סיפור, שסיפר רב דוב יפה, על, על אנשים, אנשי צורה, אנשים שהם היו פשוטים, פשוטים כל השבוע, או כל השנה, כמו שאמרנו בפורים, ובפורים, ובשבתות, במועדי ישראל, הם פשוט, הם אנשים אחרים. איזה בן אדם אחד בכפר חסידים, דוב יפה גר בכפר חסידים, אתם מכירים כנראה. אני נראה לי שכבר הזכרנו, זה גם שנה שעברה, אני לא שוכח, שתנו, כן. כידוע, למדנו ברכסים, נכון. ישיב קטנה, באותם ימים הישיב קטנה והישיב הגדולה, היה להם הרבה דברים משותפים. נכון, נכון. אז היה קשר, היה קשר בין הבחורים, הכירו. נכון, נכון. ובפורים, אז היה שם שיקורים, והיה אחד שהשתקר ושכב על הרצפה, וזרק מהפה שלו דפי גמורה. באמת? דפי גמורה. חשבתי שאתם גם זוכרים את זה רב שלם. לא, אני זוכר ש... אז מה עושים גם בימינו? אדם יכול לספר על עצמו. כן. דפי גמורה שלכם, שישאר בגדר צדיק ניסטור. אז זה לא פורים. נכנס יין יוצא סויד, באמת יש הרבה הסברים על ה... שואלים איך יהודי, כתוב שהשתקר עד, שישתה חבים שלי בסומה עד אלוהי יודע. נכון. אז הרבה שואלים איך יהודי יכול להיכנס לכזה מצב שהוא לא שולט בעצמו, שהוא לא יודע מה שקורה. מה, כאילו מה יהיה, מה, מה? מצד, יש לו אדם אחריות, צריך לחבת רק מצוות גם בפורים. נכון. אז המשנה ברורה בשער הציון, הוא מסביר בחבים שלי בסומה עד אלוהי יודע, והוא אומר שם, הוא שולח לדגל מחנה אפרים על השולחן ערוך, והיין פירוש נחמד בזה. נו, רב שלם, החפץ חיים מעיד על פירוש נחמד, לא תלך לעיין. איי, איי, אז הוא מספר, אז בדגל מחנה אפרים מספר, שתמיד הפריע לו השאלה הזאת, איך יהודי יכול להיכנס למצב שהוא לא יודע מה קורה איתו. הוא מספר שהוא חלם בלילה על זה, והגיע לו תירוץ יפה בחלום. הוא אומר, חבי שמסור מעד אלוהי יודע, רגע אחד לפני זה, הוא צריך לעצר. איי, איי, עד אלוהי יודע, אומר, וקמתי בבוקר, וראיתי שזה פירוש יפה. אז הוא נהנה מהפירוש הזה, וכמו שאמרנו גם החובץ חיים. אגב, זה באמת ההמלצה שלי לסתם לאנשים. כן, כן, כאילו, עד לא יודע, לא לאבד את עצמך, אפשר לשתות, אפשר לשמוח, אפשר להתבשם, אבל לא להתחיל לאבד את עצמך, וסליחה שאני אומר להקיא, ולהקיא בבתים של אחרים. אתם יכולים לראות, נו דורש נו מקיים, אתם יכולים לבוא בפורים, שטו, לראות את שלום את החוך מזוד ומתור פונוב, גם בפורים, גם בפורים. כזה שפע ממש... כל בסדר? ברוך השם, ברוך השם. נו, היית צריכים לשתות לפני השידור? כן, כן, רואים, זה השפיע. נו, איזה סיפור טוב. אז רב דוב יפה מספר על יהודי פשוט שהיה בכפר חסידים, בברום, אינסטלטור. הוא פעם בא לתקן אצל איזה אחד, איזה ברז שם, שנזל. תקן אותו ברז. אז, הגיע שבת. הגיע שבת, אז בן אדם הזה שנזל לו, אז התיקון העץ לא עובד, הולך לבית כנסת, הגיע שבת. פתאום הוא רואה את האינסטלטור גם, לבוש בגדי שבת, הוא הולך לבית כנסת. הוא אמר לו, אנצ'ולדיק, הוא קורא לו, אומר לו, תקשיב, עוד דקה שבת, לא מדברים על זה בשבת אמנם, אבל
לספר לך, שהברז שלי עדיין עוזר. הוא מסתכל על המלוא, אני לא אינסטלטו. הוא אומר לו, מה לא אינסטלטו? אתה היית אצלי בבית, אתה תיקנת. גוצ'אבס, אני לא אינסטלטו. טוב. הוא מסתכל לראות מי לא מרגיש טוב פה, הוא אומר, טוב, הוא נבוך כולו. מי מבולבל. כן, ועוזב אותו. צעי שבת, היא דפיקה בדלת. האינסטלטור מופיע. אמרת שהברז נוזל. עכשיו אני אינסטלטור. שלא יהיה גזל. אני רוצה לבוא לתקן את זה. אומר לו, מה קרה? אומר לו, שבס, שבת אני לא אינסטלטור, שבס המלכו. מה עכשיו אני לא אינסטלטור? עכשיו אני בא לתקן את זה. יהודים של פעם. זה מה שרציתי לשאול אותך, יהודים של פעם, זה אינסטלטור מתקופתנו שאנחנו היינו שם בישיבה? אני אבדוק את העניין. יש לנו הרי... למה יש לך עוד סיפור? יש לו, יש לנו הרי הרבה צופים ומאזינים ברכסים. כן. בראשם ידידינו רב מיכואל. ידוע מה... נצפה לתגובה שלו על הסיפור הזה, אולי הוא מכיר עוד פרטים, רב מיכואל. רב מיכואל הזה אינסטלטור? סיפור מיכואל, לא, רב מיכואל יושב עסק בתורה. ברוך השם, עולה מעלה מעלה במעלות התורה. יהודי אחד נכנס לבית הכנסת בוויליאמסבורג, הדבר הראשון לפני שנכנסים להתפלל, ככה צריך להירגע, נכנס לקוושטבל, לחדר של הכוס קפה, להכין. טוב, כן. הוא רואה את שתי יהודים לא מוכרים, באו מארץ ישראל, חזוס המידע עליהם. אז הוא שואל אותם, פותח אתם בשיחת ראי, מאיפה אתם? אנחנו חסידי נדבורנה של הבריה, חסידי. הוא אומר, היה לי ישועה גדולה אצלו. נו. הוא מספר להם ככה, רב שולם. הוא פתח חנות, חנות למוצרי בית יוקרתיים. אחד, כל מיני מוצרי בית יוקרתיים, זה הגרטלים, כל מיני חפצי נוי, דברים יקרים. עשה חנוכת הבית, הביא אחד הרבנים, קביעת מזוזה, שיהיה לו ברוכה בהצלוחה, ברוך השם, הברוכה בהצלוחה גדלה. זרם הקונים גדל, הקופה היה בסדר, המנהל בנק היה מרוצה, האישה הייתה, כולם היו מרוצים. אבל היה אחד שלא היה מרוצה. שכונה ליד, היה שם גוי, שהיה לו כזאת חנות, וזה כמו מוזניים אצלו, ככל שאצלו הקונים עלו, שם ירדו. אז הוא זעם. הוא הבין קצת, הוא היה עורך דין משהו, הוא הבין קצת בענייני חוקי המיסים, באמריקה חוקי מיסים זה השם ירחם. הוא פשוט הלך ותפר לו תיק שלם, שהוא מרמה וגונב, והגיע, והוא לא יודע משום דבר. הוא אומר להם, אני לא ידעתי מכלום, פתאום נוחת, מגיע אליי עורך חשבון. FBI. כולו עורך חשבון מגיע מבועל, עוד לא היה FBI. עורך חשבון מגיע כולו מבועל עם העטפה מה-FBI, שהוא מוזמן לחקירה. ומדברים כאלה לא יוצא דברים טובים, שמתחילים לבדוק וחופרים, והוא יצליח לזכור עורכי דינים. במקרה הטוב הוא רק יישאר אני ואביון, ולא ילך לבית סוהר, במקרה הגרוע השם ירחם. ומתחילים להיכנס לזה, והוא בפחד עצום, הוא מספר שאחרי כמה ימים הוא פוגש חבר טוב שלו, גם נחלט לפגישת עסקים בשביל לקנות סחורות לחנות, להמשיך כדי שיהיה לו קצת כסף בשביל העורכי דינים, להמשיך להרוויח. והחבר שלו רואה שהוא מוטרד, הוא שאל אותו מה קרה, והוא מספר לו, הוא אומר לו, אז תלך לרבי שלי, שאל אותו, מי זה הרבי שלך? הוא מצביע לו על התמונה, הרבי מן הדבורנה. מיד מתקשרים, מדבר עם הגבאי, והוא מבקש, שמהרבי יש פה יהודי שזקוק לישועה גדולה, ובאמת תוך כמה דקות הרבי היה על הקו, הוא מספר לרב את מה שקרה, והרב אמר לו, תגיד לי את האמת, אין שום אמת במה שהגוי מספר עליך. לא שייך שום דבר, אמר לו, שום דבר, וואי. לא היה כלום. ש... אז הרב ככה בשקט כמה רגעים, ואז אמר לו, אני מבטיח לך שיהיה לך ישועה גדולה, ולגוי יהיה מפלה גדולה. ומעכשיו הלאה, סיר דאגה מלבך. אז הוא באמת התחזק, והצליח להכניס לו בלב סוג של מימד של רוגע ברמה מסוימת. ולא עוברים ימים ארוכים רב שולם והם מקבלים הרואה חשבון שלו שבישר לעורך דין, באים לבשר לו שאותו אחד שתפר לו את התיק נעצר בסין, והלך לקנות שם סחורה, והוא נעצר שם, ששם הוא באמת עבר על חוקי המיסים ופלילי, והוא הסתבך, ועם אלה התביעה שהוא שלח עליו התבטלה, וליהודי מויסו אירו, ושמחו בסודם מקור. שיש שמחה ליהודים, ליהודים, מויסו, איזה שיר טוב. אני לא רוצה להצטרף כדי לא לקלקל את השיר, אבל מי שרוצה לשמוע את ההמשך, אז בדיסק של פורים שזה בלטר, אפשר חשיפה רב שולם, זה רב שולם בקטנוסוי, רב שולם בקטנוסוי, הוא זה שמצטרף לאבא לרב בלטר ושר איתו ביחד. כן, כן, תהיה שיפרה לכם פורים. אולי זה ריקוד, ריקוד, אני אולי כן יכול. כן, תהיה לבונו. גיצ'אבס, פורים שמח ביום שישי וביום ראשון, איש איש לפי מקומו.